יש לי רעיון לספר הבא. שלי? כן. יש, מסע כבד שתיים. אני צריכה מישהו שיכתוב סיפור. יש לי גם הגיומשים. אני לא יודעת, יש לי המון כאילו שאני אומרת, יום אחד, אני רוצה לקרוא לו הדיאטנית עם הראש השמן. יאו, איזה יופי. טוב, אה? תורי פתוח. השמנת יתר אצל ילדים, או בכלל, איך מרגיש ילד שמן? מה עובר על יחסים בין הורים לילדים כשצריך להתעמת בנושא הזה? זה תמיד יפה בעיניי, או מרכך בעיניי, שהשמנה, שומן, נשמה, משנה, כולם מכילים את אותן ערבובים של אותיות. שלום לאוסנת פריד, דיאטנית קלינית בריאטרית, מנחת סדנאות הרזיה. שלום, שלום יקרה, שלום לדבורי וקשטוק, מייסדת ומנכ״ל סוויץ', מומחית ליצירת שינויים. שלום וברכה. בואו נדבר על הדבר הזה, של שומן, של גוף, של מחשבות. הדבר הזה, שהפך להיות לצערנו משהו שמאוד מאוד מנתב תעשיות שלמות, אם זה בתחום של הרזיה ואם זה בתחום של הפסיכולוגיה. העניין הזה של השמנה, שלצערי הוא כל כך, כל כך היום, זה משהו שהוא לא זר לי גם ברמה האישית שלי. אני אמנם כבר עוד מעט 27 שנים דיאטנית קלינית, אבל חובה וחוויתי עד היום. זאת אומרת, אני אומרת, גנים לא משתנים. אפשר לשנות מראה, אבל אי אפשר לשנות גנים. מה, היית ילדה שמנה? אני, כן. אני באה ממשפחה שמוגדרת בשפה המקצועית שלי מורביד אובסיטי. מה זה? מורביד אובסיטי זה השמנה חמורה. זאת אומרת שאנחנו עוברים את ה-BMI. יש עוד הגדרה ל... לא, יש השמנה, יש, כן. אני סובלת מ... איך קוראים לזה? מורביד אובסיטי. שלום. אז לא ידעת, וולקאם. אני משתמשת במינוחים המקצועיים רק בשביל לתאר את ה... מעולה. אבל באמת, מגיל מאוד צעיר, אני חושבת שאני חייבת איזשהו מקום תודה גדולה לאימא שלי, שהיא התמודדת ומתמודדה אז ומתמודדת עד היום, עם הנושא הזה, mm-hmm. לא תמיד בהצלחה מרובה, עם השינויים שצריך לעשות, אבל היא לקחה... היא גם שמנה? כן, כן. אמרתי, זאת, משפחה ש... משפחה, לא, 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 לא כן. חייב שכל... פתאום יוצא כן. לך איזה אח רזה כזה דק, לא, דקיק. לא, זה טעויות, זה טעויות שלו. בגנטיקה. כן, אז כן. כולכם הייתם משפחה כן. שמנה, איך אמרת? מורבידו? מורביד אובסיטי, זה בדרך כלל ה-BMI 35-40 ומעלה. תסבירי במשפט מה זה BMI. שיסתכלו עליי והבינו. הבנתי, אוקיי, לא צריך להסביר, כן. ואמא קלטה שגם אני בת בכורה, אחרי יש רק בנים, אבל אני בת בכורה. והיא תעלתה שאני גם מתחילה ככה קצת להתגלגל ולהתעגל, והיא שאלה אותי, הייתי אז בכיתה ד', אם אני רוצה להצטרף איתה לסדנה, היא הלכה אז לסדנאות, להרזיה בעצמה, והיא שאלה אותי אם אני גם רוצה להצטרף. ואז זה היה משהו שהוא די נדיר, זה לא מה שקיים היום, לא אני מדברת היה, על כמה שנים. אני לא אסגיר את זה, אבל זה מעל 40 שנה. וזה לא היה מקובל אז, לא דיברו על זה לשמנת לא ילדים. כאן, אצלך, כן, זה... לא דיברו על זה לשמנת ילדים, זה משהו שככה אימא ככה הייתה, שמה לב, הראתה שזה גם מפריע לי כנראה. ואמרתי לה, כן, אני רוצה לבוא, והתחלתי ללכת איתה, הייתי... ילדה בודדה עם מבוגרים, גם אמא הייתה, וקראו לי המיידלה של הסדנה. עד היום אני זוכרת שהמדריכה שם בסדנה, שהייתה שוקלת, ואחר כך היה את השיחה הזאת, וההרצאה הזאת שיש אחרי, הייתה אומרת לי, הייתה אומרת לכולם, אם המיידלה הזאת יכולה, גם אתם יכולים. משהו ככה מאוד... השראה. כן, משהו ככה מאוד מצחן בעיניי, שהרגשתי שבסך הכל, מבקשים ממני לאכול פחות, מכוונים אותי לדברים יותר נכונים, לא היה לי אז את המודעות, להצביע על דברים כמו שהיום אני בתור בעלת מקצוע יודעת לעשות, וגם לא היה לי את המודעות להבין בדיוק מה אני עושה פה. ידעת שיוכלים פחות, יורדים, באים כל שבוע. זה לא פגע בך ש, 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 שמדברים על הצורה החיצונית שלך, שאת קטנה, כשנדבר תכף על, על, על איך לדבר נכון על ילדים, כדי שיהיו יותר נכונים באכילתם, מה? אז אני זוכרת שככה, כשהיינו תמיד משחקים, המשחקי רחוב של פעם, יורדים, קטרים בייך, חייסה כל ה... אז אם כאילו לא באתי איתו, שמנה אחת, כאילו, די כבר יש שמנה אחת.
זה בטח שזה פוגע, בטח שזה מעליב. גם את היית ילדה שמנה? יש לי אומרת שבגיל 4 חודשים הייתי נרגעת רק אחרי שני בקבוקי דייסה, וכבר לא נכנסתי לעגלה, אז... כנראה שכן. את מתחברת לתיאורים. מאוד מתחברת, גם אני בגיל 9 הלכתי פעם ראשונה, והיינו אני ועוד חברה, היחידות, כל השאר מבוגרים. עשיתי כבר גם עסק עם המנחה, שכשאני עולה במשקל, אנחנו מתאמות בינינו, שאמרתי שירדתי 300 גרם. ואם אמא שלי תתקשר, תזכרי להגיד לה, כי פחדתי לבוא הביתה ולהגיד שעליתי. וואי. ממש, כאילו, הקומבינות לא. התחילו כבר שם, וואו. הסתרות, הגניבות של אוכל. וואי, לא, זה לא היה. אני לא באתי מבית, כמו שאת מספרת, אני באתי מבית של, אנחנו 8 ילדים, אני הקטנה, כאילו, הקטנה. כרונולוגית. כן. אבא שלי היה נקרא שמן, אמא שלי תמיד הייתה רזה, והיא תמיד אומרת, גם אני הייתי פעם שמנה, ואני אומרת לה, אני לא מאמינה לך, לא יעזור בית דין. אני רוצה להגיד לך שאני רואה את זה המון גם בקליניקה, זה נורא קשה, שבא בדרך כלל האמא, שהיא רזה, היא רזה והיא לא מבינה. ולידה יושב הנער או הנערה, שהם כאילו בעודף משקל, זה קורה לי לא מעט, אני חייבת לציין. ישר הנפש שלי יוצאת... לילד, לנער. אני גם מנסה לבדוק מה... כי יודעת, אני לא פסיכולוגית וכולי, אבל... מה מערכת היחסים? מה מערכת היחסים, מה קורה שם, אם אין שם איזשהו... אני תמיד גם שואלת, כשמרימים עליי טלפון, בדרך כלל ההורה מרים, לקבוע תור לילד או לנער או נערה, אני תמיד שואלת, הוא רוצה, היא רוצה. מעולה. אם התשובה היא לא, אני ממש אומרת, אני מציעה לאמא ללכת לטיפול אחר. מעולם, אני לא חושבת שאפשר להגיד למישהו לשנות את דרכיו, או לעשות צעד של שינוי כשהוא לא רוצה, בכל תחום. בטח ובטח בתחום כל כך קשה. וכשאת ילדה קטנה ואת מתחילה לטפוח, אפשר להגיד את זה? אפשר הכל, אין שום מילה שהיא גסה, הכל תקין ובסדר, זה עובדות בשטח בלבד. זה אגב הגישה שלי. כמו שגבוה ונמוך, או גובה סטנדרטי, עם משקפיים, בלי משקפיים, זה אגב השיח שלי בבית, זה עובדה. להיות שמן זה עובדה, להיות רזה זה עובדה. אני אגיד לך איפה הבעיה, דבורי, שבלהיות, זה לא... תספרי לי מה הבעיות שלי. כן, לא, אני לא אצבר הבעיה. אבל אני אגיד לך מה, שלפעמים רואים ילד חריג, או ילדה חריגה, חס ושלום, יש לה איזה קושי כזה, או מישהו נכה, או עיוור וכו'. אז אומרים, הוא לא אשם. הוא לא אשם. תכף, אני רוצה שתסתרי אותי. לא, אני צריכה... את מחזיקה את עצמך. אני צריכה להחזיק את עצמך. אבל כשרואים ילדה שמנה או אישה שמנה, אז תמיד יש, למרות שזה בכלל לא נכון. בדיוק, מה? היא לא אחראית למעשה? מה זה? בדיוק את הגלידה הזאת היא צריכה עכשיו, זה מה שבוער בה? כאילו נותנים קצת אשמה. לא יודעת, אולי אני טועה. ויותר מזה, גם מסתכלים אליו ואומרים, שמנת, כאילו, נשמה, אני עמדתי בבוקר במראה, וראיתי את עצמי. כל גרם. אני יודעת אם החצאית עולה או לא. אני יודעת מה קורה לגוף שלי. למה את צריכה להגיד לי ששמנתי? איך בדיוק זה עוזר? אבל לא משנה, אז זה החלק הקל. אני חייבת להגיד שבאמת בקטע הזה, שאני מאוד רואה בעין מאוד לא טובה. זאת אומרת, כמו שאנחנו יודעים להיות רגישים לדברים אחרים, כמו שאמרת דבורי, זה אני, זה מי שאני, הכל בסדר, אני לא צריכה שיבוא מישהו מהצד, עובדה שלי זה זכור לא טוב, ויגיד לי, אני חייבת, אני המון שנים כבר שומרת משקל, אני בעצם לא סיימתי שם את הסאגה של הדיאטות שלי, מה שנקרא בעולם שלנו דיאטות, שאני פחות אוהבת להשתמש בהם, אלא זה בעצם שינוי הרגלי האכילה. אחרי פרק זמן מסוים, אמא הפסיקה, כמו הרבה פעמים שזה קורה, שמצטרפים לסדנה בשיא התלהבות, מגיע איזה משהו הכי קטן. היא פרשה? אמא, ובעקבותיה אני, הייתי צעירה מאוד אז, לא יכולתי לנסוע לבד. הפסקנו ללכת לסדנה, ואז המשקל חזר לעלות, שזה משהו שאני פוגשת אותו לצערי. חזרתי בגיל 14, עם כמעט 90 קילו, 86 קילו, שכל השנים האלה רציתי לרדת במשקל. זאת אומרת, זה היה משהו מאוד בוער. העיסוק באוכל מתחיל להיות חלק אינטגרלי מהמחשבות שלך? לא רק אוכל, זה גוף, אם מדברת על גוף. גוף ומזון. ועוד לא דיברנו על חברות, ועוד לא דיברנו על כל ה... מעניין אותי דבורי. אבל זה לא משהו זה כן קצת מצטרף לחיים שלך, זה מה שלמדתי, למדתי לחיות עם זה בשלום. חכי מסקנות, חכי תובנות. דבורי, מעניינת אותי אותה הבתה של אותה ילדה במראה, לכי איתנו עם השנים ותארי לנו את מסע. זה מאוד קל.
מאוד קל לתאר, או מאוד קל לחיות כילדה שמנה? לא, זה מאוד קל להיזכר בזה, זה דברים שהולכים, זה צלקות שהולכות לנצח, זה לא הולך לשום מקום. דברית על זה. אני שנייה רגע בהקשר של המשקל, אני חושבת שאנשים מרשים לעצמם להעיר למישהי, למרות שלכאורה היא אמורה לדעת, היא יודעת באיזה מצב היא נמצאת, כי על גובה אף אחד לא בא ומאשים אותך, למה את כזו נמוכה, או למה את כזו גבוהה, כאילו, אין לך שליטה על זה. את, איך אמרת? את לא אשמה. כן. אבל משקל, כאילו, בואי, סתמי את הפה. כי ביכול מה? זה נתפס כמשהו שיש לך שליטה. או אכל שורת שוקולד. בואי, תעצרי פה. צריך לשניים. וזה לא משהו שאני בטוחה שאני יכולה להסביר את זה. אני הכי שונאת המשפט של כל הביסים יש את אותו טעם שאומרים לך את זה, זה אני הכי שונאת. אז מה, אבל אני רוצה הרבה ביסים. מי יגיד לי שכולו יש את אותו טעם? אז איך המחשבות שלך הולכות עם הדיבורים הפנימיים שלך שם, בתוך השומן? הדיבור הפנימי הוא של הבנה שמשהו דפוק. משהו דפוק, משהו לא בסדר, ואולי האמירה הכי קשה, וזה לא רק במשקל, אני רואה את זה המון בקליניקה, אבל בוא נדבר בהקשר הזה, זה את השמה. כאילו, יכולת שזה יהיה אחרת. עכשיו, אנחנו נדבר בהמשך, יש לי בת שמתמודדת כמוני, ו... מה, ילדה שמנה כאילו? כן. ו... ממש שמנה? ממש שמנה. וזה פשוט, כאילו זה שיח שלא הולך לשום מקום, זה לא מקדם, זה לא עוזר, זה לא נותן כוח. להגיד למישהי, תפסיקי לאכול, אז היא תאכל אחר כך בשירותים, בחוץ, במיטה. וואו, ממש טראומה. כאילו, מה, יש שם משהו, צריך להבין שזה לא הדרך. וכשמישהו מגיע למשקלים כאלה, יש סיבות. אז תבוא התזונאית ותדבר על המקום... היא תבוא ותדבר כנראה על המקום של התזונה, שזה נכון, אתה יכול לבחור. תלוי מי את. סבבה, אז אפשר לבחור. אבל זה הרי לא קשור. אני חושבת שזה הרבה יותר מזה. למשל, לי יש תיאוריה שאומרת, שמישהי שהגיעה למקום שלי, ואני לא מדברת היום, אני מדברת עוד כשהייתי ילדה, זה משהו שקרה כתוצאה ממערכת יחסים ביני לבין אימא שלי. מסכימה. משהו בתת מודע, משהו מאוד עמוק, משהו בחוסר הקבלה שלה, אותי, אני כבר ילדה גדולה, יש לי ילדים ברוך השם, ועדיין היא לא מקבלת את העובדה שאני שמנה, והיא מדהימה. והיא הייתה מכינה בשבילי סלט ירקות, והיא הייתה הולכת איתי לכל רופא אפשרי, ולכל דיאטה, היא נתנה את החיים שלה בשבילי עד היום. אבל במקום הזה, כל מה שילדה צריכה, זה להרגיש שהיא בסדר, כמו שהיא. וזה שאפשר לשפר ולשנות ולהיות יותר יפה או יותר עזה, בסדר גמור. אבל זה לא המהות של הבן אדם, ואני באיזשהו שלב הרגשתי שאני פשוט גוש בשר. כאילו, המהות שלי זה גוש בשר. אני יכולה להגיד לך שבגיל 14, אני כתבתי צוואה. למה, חשבת שתמותי? לא חשבתי, הייתה לי תוכנית. הייתה לי תוכנית מסודרת, זאת אומרת, מבחינתי... לא רצית לחיות בגלל השומן? בגלל השומן? אי אפשר להגיד שזה בגלל השומן. ההתחלה הייתה בגלל השומן. אני חושבת שזה מורכב, שדברים מאוד משולבים אחד בשני. המון המון מלחמות, בבית, בחברה, עברתי חרם פעמיים מאוד מאוד קשה, גם בבית הספר, גם בסמינר. אי אפשר להיכנס לזה בתוכנית, אבל באמת, סיפורים לא פשוטים, סיפורים של... שכל הכיתה מתאגדת מולי וזורקים עליי עגבניות וצועקים עליי, את התחתנים עם מנשקי השמן. מי שמכיר בירושלים, ברחוב צפניה, היה שם הבן אדם מאוד מאוד שמן. וכל שבת שהיינו הולכים ברגל לסבתא שלי, אז הוא היה עומד בקומה השלישית בחלון וצועק וצועק, הפרצוף שלו היה בכל גודל החלון, משהו מזעזע. ומשפחה שהיינו הולכים היום אומרים לי, את רואה אותו? עכשיו הייתי ילדה. וואי, תקשיבי, אני חושבת שפתחת פה משהו... שנייה, ועוד דבר שכמובן בכל מיני סיטואציות, היום אומרים לי, את יודעת שכשהוא ימות, יצטרכו לשבור את הקיר, כי אי אפשר יהיה להוציא אותו מהדלת. זה הילדות שלי. כאילו, אני גדלתי על זה של, מי התחתן איתך? רק שמן, חרש, עיוור, פיסח, גיבן, אוטיסט וחולה נפש. כאילו, למה שמישהו ירצה מישהי שמנה? בקיום שלי זה כאילו אין לך זכות קיום. ככה, סליחה, אין לך זכות קיום ככה. והחוויות שלי, אני עכשיו מדברת עליהם בצורה, אני אשת מקצוע, אז עשיתי על עצמי המון המון טיפולים, אבל אני עוברת את זה עכשיו עם הבת שלי בצורות שונות. אני חושבת שאת חייבת משהו נורא קיצוני בנושא הזה, זה לא כל שמן חווה את מה שאת חווה. טוב, זה שאלה לגמרי. כשאני כתבתי את הספר שלי, והוא התפרסם, אנשים, עד היום אגב, הוא יצא לפני 14 שנים, הוא עזל בחנויות כבר, יש אותו רק בגרסה דיגיטלית, כי אני לא, כבר לא, אני לא הולכת להתעסק בזה. אבל אנשים עד עכשיו כותבים לי, זה לא יאומן, את כותבת אותי. מישהו אחד בעולם כותב אותי, מבין מה שאני עברתי, זה לא כזה קיצוני. את יודעת להתייחס לבת השמנה שלך היום אחרת? חד משמעית.
אוקיי. חד השמעית. תגידי, אוסנת, כשדבורי מתארת את כל זה, ואת פוגשת הורים וילדים בקליניקה, שנייה, אני רוצה לשאול אותך משהו. הרבה פעמים אני שומעת מהורים, או אולי לא משהו שממש נאמר על פני השטח, שיש להם רגשות אשם, כי מצד אחד הם רוצים לעזור לילד, לאכול נכון, ושלא יחווה, עזבי עכשיו שנייה את הנראות החיצונית שעושה להם פדיחות, אבל שלא יחוו את החוויה, שכן, שדבורי מתארת עכשיו על עצמה, אבל אז הם נכנסים לאיזה מין לופ, כי אנחנו כבר לא חיים בפעם, אנחנו יודעים שחלק ממערכת של השמנה הרזיה, או כל דבר בבית שמתחיל להיות אישו, נושא, הוא הופך להיות מאבק של האבא, של הילד, של האימא, ואז הם כאילו ידיהם כבולות, כי הם אומרים, מצד אחד אני רוצה שהוא יצליח לרזות, כי זה בריא, כי זה חשוב, כי חברתית, כי רגשית, מצד שני אני לא רוצה לריב איתו, אני לא רוצה לתת לזה מדי מקום, שזה לא יהפוך בדיוק. את הגישה שלי, קודם כל, אנחנו לא, אסור להפוך את הנושא הזה לשדה קרב, המציאות שדבורי תיארה פה היא מציאות שאני פגשתי פה ושם, אני לא אומרת שאין בתים ששם המצב הוא באמת מאוד קשה, ו... אני רק חייבת להגיד פה שזה היה לפני 30-40 שנה, זאת אומרת, היום זה לא יקרה. משם יצא. השיח היום לא, לא יקרה. בסדר, גם אבל... לפני 30-40 שנה, כן? אני אוקיי. טיפה יותר עתיקה. ואני פשוט פוגשת באמת מקומות שיש קושי, זאת אומרת, ברור שיש פה קושי, בין אם... ההורה רוצה, בסופו של דבר אנחנו מדברים על משהו שהוא מסוכן לבריאות. זאת אומרת, אם אתה גבוה, נמוך, אם אתה כאור, בעיר אור, אם האף שלך ככה או ככה, או משקפיים או לא משקפיים, אז באמת עניין של נתונים חיצוניים גרדה. יש פה איזשהו עניין, אני פחות, נכון שיש פה את העניין של המראה והדימוי גוף, ודבר שאותי כנראה מאוד העסיק מאז, ועד היום שאני מנסה, בסך הכל מנסה לשמור על משהו אחד שהצלחתי לעשות אותו בצורה טובה, ו... מתמודדת, וזה בסדר, וזה שלי. את עדיין מתמודדת עדיין, עם אתה שלך? עדיין, בוודאי, גנים לא משתנים. אני אמרתי לעצמי כזה דבר, אני כשאני מסתכלת על הדיאטה, אני רואה איזושהי מתנה. כמעט כמו שדיברנו על כל מיני דברים חיצוניים, שאין לאנשים דרך לשנות אותם, וזה בסדר, ומי שרוצה וחי את הסביכים, אז מוצא היום את הקליניקות הפלסטיות הפרטיות, אבל סך הכל, זה משהו שיש מתנה, אני רואה בדיאטה, או לא רוצה להגיד מילה לדיאטה, בשינוי הרגלים הזה, דרך שהיא מתנה. אפשר, זה הגנטיקה, אבל אפשר לנסות, על ידי קצת עבודה של שינוי הרגלי האכילה, וזה חייב לבוא מתוך הרצון של הבן אדם, והבנה שלו, שזה תהליך, ואין פה אני טוב, אני רע, ואין פה... כמו בכל תחום. לא הצלחתי, הצלחתי, השבוע לא הלך לי, השבוע... אנחנו בסך הכל עושים עבודת עמידות, תרתי משמע במקרה הזה, אבל באמת עושים איזשהו שינוי, ללמד את עצמנו. עכשיו, אני חושבת שהבעיה העיקרית בנושא הזה של השמנה, כאילו שבגלל זה יש, אולי זה נכנס מעבר למראה החיצוני, יש פה באמת נתונים שמדברים על בעיה של בריאות. זאת אומרת, אנחנו כן חשופים ליותר תחלואה, אנחנו רואים היום ילדים ונוער עם הנושא של כולסטרול בדם, אנחנו סוכרת. רואים סוכרת שמתחילה, זאת אומרת, אם אני רואה נער בן 16 ואני רואה שהגלוקוז שלו מעל 100, אז זה פשוט מטריד ברמה הזאת, מעבר לזה, ועדיין אני אומרת, אם מישהו יבוא אליי וההורה יביא אותו, מישהו יסחוב אותו, אין מצב, אני יוצאת משם, אני בכלל לא נוגעת, כשלא מי שרוצה... שאין הדבר תלוי אל הבי. בדיוק, מה זה אין הדבר תלוי אל הבי? לא חייב, אתה לא חייב לרצות את זה, זכותך לבחור, לאהוב את עצמך ככה, ולהיראות ככה, ולדעת שיש לזה את ההשלכות הבריאות. זאת אומרת, היא נוטשת כאן את הנושא הרגשי, החיצוני, החברתי, ופה אוסנת מעלה, נושא מאוד את הנקודה הבריאותית. ואוסנת מדברת על תהליך, את היית, אני בכוונה אומרת את זה עכשיו, דבורי, את היית אחת הראשונות, אני חושבת, במגזר החרדי שלנו, שעשתה ניתוח... בריאטרי. בריאטרי, אני רוצה שתדברי על זה שנייה, אבל זה קצת נוגד תהליך, כי זה בום טרח ירד אותך, תעזרו לי עם זה. היום אנחנו יודעים שלא. שלא מה, תעזרו לי לספר. אוקיי, אז בואי נתחיל מההתחלה. אני הגעתי לניתוח, הייתי אז כתבת בעיתון משפחה, והגעתי דרך אדם שהתקשר למערכת ואמר, עשיתי ניתוח, אני מוכן שתראיינו אותי בשם מלא,
אני חושב שזו שליחות, ואנשים צריכים לדעת על הדבר הזה. ואני נשלחתי באופן, לא, את יודעת, במקרה, במקרה הכינותי מראש, כמה קילוגרמים מיותרים. ונשלחתי לעשות את הכתבה, דיברתי איתו, ובן אדם מדבר על משהו שהוא, אז עוד הכירו כבר, זאת אומרת, הטבעת הייתה קיימת הרבה שנים לפני זה, אבל הייתה המון סיבוכים. כמה שנים אנחנו מדברות אחורה? אני... את עשית הבת? לא. אני, הסיפור הזה יצא לפני בערך, התחיל לפני חמש... הניתוח בעצם, בואו רגע נדבר על הניתוח, הוא קרה ב-2018. שלך. 2008. כן. 2018 זה עכשיו... 14 שנים. לפני 14 שנים. ואז ריאנתי אותו, ואז הוא דיבר על 4 ניתוחים, מה שהיה בזמנו. טבעת, שרבול, מעקף קיבה ומעקף תריסריון, קראו לו, זה לא היה מיני שיש היום, לא משנה. ותוך כדי שהוא מדבר, אני כאילו עוברת איזשהו תהליך, ואני אומרת, בואי, יש לך הזדמנות, יש לך... מישהו מושיט לך אופציה, כי ניסיתי, נראה לי מיותר להגיד את זה, הכל, הכל, בכל, מכל, חוץ ממני. חוץ ממך, אני לא אגיד לך כמה דיאטניות עברתי. אני בטוחה, זה הבעיה, את מה שפוגש בדרך, אבל לא, אני לא חושבת שבמצב שחייתי בו אז בתוך הבית, זה לא היה אופציה. זה היה מאבק מול המשפחה, מול החברים שנורא, המשפחה מאוד אוהבת אותי, הכל טוב ויפה. אבל שוב, זה גם בית מאוד פולני, זה אם תאכלי יותר מדי, את לא תצליחי לעבור בדלת של המטבח. אבל אם לא תאכלי, תמותי. אז כל הזמן היה הקונפליקטים האלה, שזה לא היה פשוט. ומשפחה בלי הנראה, אנשים ציניים ומלאי חוש הומור שחור וחדים כתער. אז יום אחד, אחת אמרה לי, טוב, ביום שלא יהיה בגדים בשבילך, כי זה לא כמו היום שאפשר להזמין בנקסט וכולי. וואי, תקשיבי. אז יש מפה לשולחן של שבת, אפשר לתפור לך... אוהל. סימלה. ואז אני אמרתי, זה יהיה לתכריכים. הייתי בת 9, בת 10, בת 11, כאילו, זה הילדות שלי. היה לך עצוב שם בפנים? מאוד, נשמע. אני, מה זה עצוב? זה היה מקום אימים להיות בו בפנים. בן אדם שבא ואומר, אני לא רוצה להיות פה יותר. ואתם גם תשמחו שאני לא אהיה פה יותר, שזה אגב רוב האנשים שמתאבדים, זה מה שכתוב בצוואה שלהם. אז בזמנו לא ידעתי, אבל זו חוויה אמיתית. כאילו, די, אי אפשר יותר עם זה, אבל זה לא רק אני, זה גם בשבילכם. בקיצור, החלטתי שאני הולכת על האופציה הזו, ביררתי על ניתוח שרבול, ועשיתי אותו. עכשיו, מאותו רגע באמת כתבתי את התהליך בטור בעיתון, כי אמרתי, אנשים צריכים להבין מה בן אדם שפוי, אני מקווה, שפוי, בוגר, חכם, מסוגל לעשות המון שינויים בחיים, לא מסוגל להתמודד עם משקל ובוחר לעשות ניתוח. שכאילו ניתוחים עושים רק שאין ברירה. אני לא רואה את זה כחוסר ברירה. אני מדברת על אז, אז זה היה, מי שעושה ניתוח זה רק אם אין ברירה. אני בריאטרית, אני עושה הכנה לאנשים האלה, אז אני יודעת בדיוק כזה. אני דווקא חושבת שאני פחות, את אומרת שאת בעד, אבל אני חושבת שאין פה שחור ולבן. אז אני עוד, שנייה, אני אסגור. את בעד? לפני הבעד והנגד. כל כך, זה מה שהיה בזמנו. לא, 100%. זה מה שהחלטתי. אני הגעתי לניתוח במשקל של 151 קילו. ו-200 גרם. מי שמתעסק במשקל יודע כמה הגרמים הם חשובים. Okay. זה אומר שכמה שאני עכשיו שמנה, זה היה עוד הרבה יותר מזה. זה אומר ללכת למסעדות ולגלות שכל הכיסאות עם ידיעות, ואת לא יכולה לשבת. Wow. זה אומר כשאת יושבת באוטובוס, את לא יכולה לשבת ליד מישהו, ליד אישה אחרת, בגלל שאת בעצם משתלטת על... זה מקום וחצי. זה שיקולים ש... אנשים רגילים, זה לא עובר להם אפילו. לא נסחפתם, לא את ולא את, ותמשיכי תכף את זה, כי זה מעניין אותי לאן זה הלך, להפרעת אכילה כלשהי, לא הקטע אוכל אחרי מסעדות, לא, ניסיתי. זהו, כן. ניסיתי, הייתה לי חברה שלקחה משלשלים, אגב רזה, ואחר כך התברר שהיא אנורקסית, לקחה משלשלים, והיא גם הביאה לי. אמרתי לה, יאללה, תביא לי את המשלשלים האלה. לא, זה לא עובד, מה לעשות? ולהקי, עד היום אני לא יודעת להקי, רק בהריונות, ברוך השם. לא, זה לא עובד אצלי. לא קטע. בקיצור, עשיתי את הניתוח, ירדתי בתוך שנה, נראה לי שנה וחצי, 60 קילו, והייתי בן אדם חדש. אני לא יכולה להסביר חנויות שלא הייתי רואה, הייתי יודעת, גאולה, יפו, קניונים, אני כאילו הולכת רק לתיקים, שזה לא קשור למשקל, ספרים, בגדים, לא. אני כאילו עוברת, ואנשים אומרים לי, את ראית שנפתחה חנות זה, לא. ניפגש ליד החנות הזו והזו. אני לא ידעתי שהן קיימות. כי כאילו את נהיית, את לא מסוגלת להכיל את העובדה, שבעצם הבגדים שלך תפורים, או שאת קונה בגדים בחנויות לבגדי הריון, כאילו,
אני חושבת שהמקום שדבורי קצת מאוד מאוד טראומטי, יש סיפורים ברמות כאלה או שונות, אני יכולה, איך אומרים, ליבי, ליבי שם, אני גם מאוד חושבת שבגלל שאני באה מהעולם הזה, דיאטן שהיה שמן הוא בהכרח יהיה אדם שמבין יותר שמנים? זה נורא משתנה, אבל כן, כן, אני זוכרת שאני זוכרת שבפקולטה היה לנו קורס בחירה, שלמדתי את התואר, קראו לזה דרכי ההתמודדות בהשמנה. זאת אומרת, נתנו לדיאטניות, שהולכות להיות דיאטניות עתידיות, לחוות טיפול, לחוות טיפול, הם התחלקו שם לזוגות, אני כמובן לא לקחתי את הקורס הזה, כקורס בחירה, לקחתי משהו אחר, אבל נתנו להם לחוות. אז שבוע אחת, אחת קיבלה את החברה שלה, והיא הכתיבה לה תפריט ושקילה, כאילו ממש לדמות סשן של טיפול, והיא הייתה צריכה שבוע לשמור ולבוא עליה אחר כך, והם התחלפו. ואני זוכרת שישבנו היה ככה בהפסקות, היה ככה מתשעה ככה גדולה, ישבנו שם, וכל הסטודנטיות, זה בעיקר מקצוע נשי דיאטניות, יש גם גברים, אבל זה בעיקר נשי. מעניין. וכן, יש דיאטנים, יש דיאטנים קליניים. זה כמו שקוסמטיקאיות. כן, נכון. למרות נשים, למרות שיש גברים שמטפלים... באוכל זה השתנה, בבישול זה אחרת. בבישול זה השתנה לגמרי. ואני זוכרת שהיא אמרה, יו, אני רעבה, אחת מהם, יש לי, יו, אני רעבה, אז מי שאומר לנו, אז לכי, לא, אבל יש לי תפריט, היא נתנה לי תפריט, ואז באיזשהו שלב, יו, אני רעבה, ואמרתי להם, אתם בחיים, לא תבינו באמת, כי הלכה לקפיטריה וקנתה בייגל טוסט, מזונת, ג'ינג'ית כזאת, אני כאילו תמיד אומרת, הרזות האלה, וזה, כשאני אומרת את זה, ויושבים סביבי אנשים, מה את הרזות האלה, כאילו, ואני לא קולטת את זה עדיין, זאת אומרת, כמה שזה כאילו אני שנים חיה פחות או יותר בצורת גוף הזאת, כן, התמודדות עם הריונות, לידות, זה תמיד מאתגר אישה קצת יותר הסיפור הזה, ופתאום אומרים לי, ואני אומרת להם, אתם בחיים לא תבינו, מה עובר על בן אדם שאומר אני רעב, ואני רוצה לאכול, ואת מידת התסכול שלו, ומה קורה אם הוא מצליח, ומה קורה כשהוא לא מצליח. דברו איתי על זה. וואי, את יודעת, אנשים מכניסים את עצמם לפינות, להלקאה עצמית, אני רואה את זה, אני משתדל, אני אומרת להם, שנייה. קודם כל אני אומרת, הכל בסדר. זה נורא תלוי איך אתה בגישה. אני אומרת לאנשים, הכל בסדר, אין לנו בייגלה, אנחנו לא מלאכים, אין לנו בייגלה מעל הראש. כל אחד יש לו את הקושי שלו, אחד מתקשה במתמטיקה, אחד מתקשה באנגלית. אבל זה שונה, כמו שנייה, שאמרנו שנייה, קודם. זה שונה, אבל זה לא שונה. כשאת מפשלת, נו? זה נראה, את גם סובלת פיזית וגם רואים את זה. כשאת מפשלת במתמטיקה, אף אחד לא יודע שאת מפשלת במתמטיקה. את עדיין נראית... בסדר, אבל אני לא רוצה לשכנע אותי, אבל אני מבינה את זה, אבל... אם את כל כך חושבת מה הסביבה אומרת, ואת חיה כל הזמן מה אומרים לי, את יודעת מה, אני זוכרת פעם שאני בחיים, אני כדיאטנית או כבעלת מקצוע, אני בחיים לא אגש למישהו, ואני אגיד לו, שמה, שלום, אני דיאטנית, בחיים לא. זה בן אדם שהוא יגיע אליי, ובסטטיסטית, באחוזים, אתה פוגש היום יותר ויותר אנשים שכאילו צריכים. יש פה באמת עניין שצריך לדעת, להגיד קודם כל הבן אדם, להבין שהבן אדם זה הבעיה, להבין שלבן אדם עם עצמו, ההתמודדות שלו, שהקושי הוא ממנו, זאת אומרת, אם אתה מתייחס את זה כאל משהו, שאתה מתקשה בו, ואנחנו עושים איזה תהליך, והכל בסדר, ויש מקום, אני קוראת לנפילות, אם את תראי את הנפילות שלי, אז אני גם, לא טוב לי עם זה, אבל אני יודעת, לא נורא, הכל בסדר, אז היום אני אהיה יותר טובה. אז את מדברת על משהו שהוא בעצם, אני חושבת בסוף לכאורה הפתרון. את מדברת על איזושהי, לא על איזושהי, את מדברת על קבלה עצמית. נכון. וזה אולי נקודת המפתח, אגב, בכלל בדור שלנו, לכל דבר שהוא. כל תחום. קל וחומר בדברים שהם גופניים ופיזיים. בשנייה שאתה מקבל את עצמך, אז גם יותר קל לך לעשות שם את השינוי. שהרבה, הרבה בתחום הזה שלא יכול אומרים, אל תדבר איתי על איך ולמה. על 300 גרם. בדיוק, אל תרד איתי לקלוריות, זה אאוט. את יושבת מול אנשים, מטופלת שלי שירדה עכשיו מאיזושהי סדנה שאני עושה, ותוך 7-8 שבועות היא ירדה 6 קילו, והיא לא מרוצה. אני אומרת, תגידי, את נורמלית? מה קרה לך? יש לזה שם, זו הפרעה. אני לא זוכרת את השם, זה לא הפרעה. מה, שלא מרוצה מכמה ירדתי? של אנשים שכל הזמן לא מכמה ירדתי, שאני כל הזמן לא מרוצה מהגוף שלהם. בסדר. אז רגע, קודם כל משהו מאוד משמח אותי. עדיין יש לה לרדת במשקל גבוה, אבל כאילו אתה לא מרוצה מהקצב. אני אומרת לאנשים, מדובר בתהליך. תורידו בבקשה את השעון עצר מהיד,
תעזבו סטופרים. זה גם לכל החיים, זה לא רק עניין של תעזב. תתמסרו עכשיו שנתיים, שלוש. זה משהו שאנחנו עובדים. ובאמת, באמת, רק בגלל, אני אומרת, אני באמת נטו באה מהפן הבריאותי, כי אני חוויתי בבית בעיות בריאות, אבי איננו, אבי זכרון לך נפטר. בגלל קשר להשמעת. גם וגם, אבי היה חולה לב כשאני הייתי ילדה קטנה כבר, הוא עבר ניתוח מעקפים בשנות נערותי, חוויתי את כל הסטטיסטיקות אצלי בבית, הייתי אומר, אבא, אבל יש לך סוכר, אבא, אבל יש לך לחץ דם, אבא, תפסיק להשן, אבא, לב. זאת אומרת, אני חוויתי את הצד הפחות. פתרונות. ואני מאוד שמחה להגיד, באמת ברגע הזה, שאנחנו מתקרבות לסיומה של התוכנית, שלא הוזכרו פה שום טכניקות ושום המלצות, ושום תכניסו הביתה אוכל בריא, תנו דוגמה אישית לילדים. להגיד לכם למה? כי דור הולך ודור בא, ואנחנו כבר לעוסות ומתמסתקות עם ההצעות האלה. לא יורדים מהרזולוציות האלה. שלוש דקות בדיוק. תנו לי, תנו עזרה לאנשים שמבינים שהכל בעניינים פנימיים, והכל משליך החוצה, ואוכל הוא סממן ל... וכולי, יאללה, קדימה, מראשונה. אז אני אשמח להתחיל, ותשתלבי איתי, בכיף. אז קודם כל, כמו שאמרתי, אם זה מפריע לבן אדם. לא, לא, אני אומרת, משהו שלא, לא, זה, לא נוגעים בו. באמת, אם זה בא מהמקום שבן אדם בא ומבקש, להפך, אני פעמים נכנסות אליי, אני אומרת, את בטוחה שאת באת אליי? בטוחה שאני הולכת לקבל אותך? ואת אני, כן, רואה לפעמים מצבים שאנשים הם אובר על עצמם, איך הם רואים את הגוף שלהם, את הדימוי גוף. אז אני ממש לא, אני גם לא חושבת שאני אף פעם לא דורשת מאנשים משקלי קיצון, אני בכלל לא מדברת על משקל יעד כשנכנסים אליי. ואנשים, זה מטריף אותה. יש דיאטניות שתגידי, אוקיי, כי זה state of mind, לאן נגיע? נגיע 50 קילו. מה? כאילו, בואו, תנו לו בן אדם. בן אדם בא לקבל עזרה, קשה לו, מה אתה חושב? לוקחים ואוטומטית, אני אומר, חלוש כזה בהרגשה. מי צריך להגיד למישהו לאן להגיע? שלום, מה שלומך? בוא נכיר. מה הרגלי האכילה? להכיר את הבן אדם ולהתחיל לעזור לו איפה שהוא מתקשה, וגם כל ההסתכלות, על מה זה כישלון, כל הנושא של מעגל השינוי שאני יושבת עליו המון, יש מעגל השינוי של שני פסיכולוגים צרפתיים בשם פרנצ'סקה ודיקלמנטה, שאנחנו יושבים עליו ואנחנו יודעים איך הוא עובד, וזה תהליך, ואנחנו יודעים שאחד החלקים בתוך המעגל הוא חלק בלתי נפרד מהמעגל, זה נפילה. אז לדעת שזה קיים, ולדעת שזה טבעי. ואיך אני בנפילות. ואיך אני בנפילות, ומה קורה איתי בנפילות, ואיך אני, האם אני יוצא מנפילות, כמה זמן לוקח לי לצאת מנפילות, האם נפילה זה סוף פסוק, או רק מידע, וכל הדברים האלה, וקצב, אני אומרת, לא מעניין אותי, את אומרת, הכל השלום, כל הצלחה, יופי, כל הכבוד לך. זה לא משנה אם זה היה 100 גרם, 200 גרם, ברור שכל האנשי הרייטינג במקצוע שלי, אני חשופה לזה הרבה, כולם כמה, כשאני אומרת למישהו, היא סגרה עשרה קילו, בכמה זמן, כאילו זה נורא מעשי. זאת אומרת, לא המלל הזה, לא המהלך הזה. המלל שלי הוא לא, אני קצת לפעמים מטופלים, אתה נסחף אחרי המטופלים, המלל שלי הוא מאוד ברור. מתנה של שינוי הרגלי האכילה, ניתן לביצוע, למי שמעוניין, וכל אחד מתמודד בדרכו שלו. דבורי, אני הולכת לכפור קצת במקצוע שלך. המקצוע שלי זה, אני בטוחה שפגשת הרבה. יש הרבה שונים שם, אבל אני אישית לא, אני חושבת שתזונה בריאה זה דבר נכון, ואני חושבת שמינונים וזמני ארוחות זה דבר נכון. אני חושבת שלאנשים כמוני, זה לא עובד, זה לא יעבוד, זו לא הדרך. אוקיי. אני, עשיתי את הניתוח, ירדתי כמה שנים טובות, וזה היה נהדר, ואחר כך התחילו הריונות, וזה לא זבנג וגמרנו. משהו. כשאני עשיתי את הניתוח בזמנו, לא היה ליווי בריאטרי כמו היום, אז קודם כל, לאנשים כמוני, עם גם פוסט-טראומה מאוד מאוד קשה, עם הילדות, עם אוכל, עם כל הסיפור הזה, אני חושבת שהדרך היא קודם כל המון עבודה נפשית, רגשית, פסיכולוגית. עושים, עושים. מי שמיומן עושה את זה גם במהלך הטיפול. אוקיי. הרבה עבודה על קבלה, על, תפיס, על, על תפיסות מחשבה, על אמונות, על פרדיגמות. המון להפסיק להגדיר את מי שאתה דרך המשקל, אני יכולה להגיד שהסיפור, זה קריטי עוד יותר לנשים, להורים שיש להם ילדים כאלה, כי אם לא, אז הם בעצם מעבירים איזשהו קונפליקט מאוד קשה לילדים. אני כמוך, אמא, מה את רוצה? אני כמוך. אני גם אעשה ניתוח כשאני אגדל.
את לא אומרת לך את זה בת התשע? אני אגיד רק בסוגריים, יש לי בת שרצתה, אני לא... אני לא, אף פעם אני לא אומרת לה, קודם כל, אני מעולם לא אמרתי לה, את שמנה. זו מילה, מבחינתי, זו מילה שאסור להוציא אותה מהפה, כשהיא בהקשר של... שלה. בהקשר של משהו, כאילו בכלל, אין סיבה, מה זה מקצועי? למה אני צריכה להגיד שאת שמנה? לא הבנתי. אני יכולה להגיד לה, תקשיבי, הבגד לא עולה עלייך, צריך מידה יותר גדולה. בלי להגיד לה מילה אני שמנה. אני יכולה להגיד לה, מתוקה שלי, את לא רעבה. את אוכלת סתם, כי בא לך משהו. בואי נראה מה אפשר לעשות, אחרת. זה פשוט, אני לא יכולה להשתמש במילה הזו מול הבת שלי. עכשיו, דווקא העובדה שיש לי היסטוריה כזו, ושאני שמנה בעצמי, אני חושבת שזה הצלה בשביל הבת שלי, אני חושבת שזה גם איזשהו תהליך שאני עוברת לגבי הילדות שלי. אני המון, יש לה כל מיני פצעים, את יודעת, בקיץ הזעה, כל מיני דברים שהם בהחלט קורים לאנשים עם משקל עודף, ואם הם משקל עודף גבוה גבוה מהעודף, ויש לנו המון שיח, ואני אומרת לה, את יודעת לאוש, אני יודעת על מה את מדברת, גם אני עברתי את זה, אני עוזרת לעצמי ככה וככה. כשהיא באה ואומרת לי, היא הייתה בת 3, והלכתי איתה ברחוב, וילד אחד היה במרפסת, וצעק לה, שמנטוזה! והיא פרצה בבכי. אז קודם כל נתתי לו בראש, זה דבר ראשון, כי היה לי מאוד חשוב שהיא תראה שאני מגנה עליה, והלכתי איתה, אמרתי לה, לאוש מתוקה, את יודעת מה זה שמנטוזה? זה שמנה. עובדתית. את שמנה? העניין הוא שזה לא רק זה. מה את עוד? וניהלנו שיח. אז היא אמרה, אני יפה, ואני חכמה, ואני מצחיקה, ואני חברותית, ואני אחרי על מה שהיא אמרה, אני עוד הוספתי עוד רשימה כזה, ואמרתי לה, נכון, שמנה, זה עובדה. ואנחנו מדברות על זה המון. תרשו לי גם להניח את האופנה, כמו שנשים עם שיער סיבה, נשארות עם כזה, וכמו שמותר להיות שמנה, כאילו, בסדר, הקטע הבריאותי, אני מבינה, בואו נאשר לעצמנו, חלס עם זה, שלום, אני שמנה, וזהו, כאילו, באמת, זה באופנה להיות מי שאתה. מה אם נשאר שמנה? ביום שאני הפסקתי להיאבק, ואמרתי לעצמי, דבורי, יש לך מספיק מלחמות בחיים, יש לך מספיק התמודדויות, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, בדרכו החליט להעביר אותי פה לא מסע אחד אלא כמה, אני לא יכולה הכל. אני לא יכולה הכל. פה אני משחררת. אז פה רואים, שירו. אני רוצה להגיד לך שכשאני מרצה מול אנשים, נשים ניגשות ואומרות לי, הלוואי היה לנו עשירית מהביטחון שלך. כאילו, תני לנו עשירית, וכבר הן מרגישות יותר. יש איזה עוצמה בשומן הזה, אחי אני אומר. אני גם יותר מזה, בקליניקה מגיעות אליי נשים סופר, גם מהממות יפות ורזות, ובחוויה שלהן במקום נוראי. לא רק בעניין של משקל. יאללה, מסר לסיום. אני חושבת קצת שבאמת מהחוויה האישית שלך, לקחת את כל הדבר הזה, וזה בסדר, כי זה מה שאת חווית, וזה מה שאת עברת. אבל להיות שמן או רזה, ההתעסקות שלנו בזה, כן מודה, לא במודה, זה כבר לא שם. כל אחד צריך לקבל, אני לא חושבת שהייתי מצליחה פחות בחיים שלי, לא יודעת אולי אם הייתי בוחרת בתחום הזה לעבוד, כי פשוט ההתעסקות שלי עם זה מגיל צעיר הביאה אותי גם לתחום. כאילו שמנה ומאושרת, זה גם בסדר. אני רואה בזה שליחות בעשייה שלי. מה זה גם בסדר? זה בסדר גמור. לא, בסדר גמור. זה בסדר גמור. אין קשר אגב בין שמנה למאושרת. אבל אני אומרת... תהיו מאושרים. אוקיי, זה ברור, זה לא קשור. את רואה אנשים מאוד רזים ואושר ומאוד סובלים. זה לא קשור. אבל אני אף פעם, אני כאדם שכן היה שומע, לא חושבת שיכולתי להצליח יותר או פחות בחיים, זאת אומרת, לא הייתי במקום הזה. אני לא מכניסה גם אף אחד, ובסוגריים קטנים, אני אמרתי שפחות אני אגיד, אבל גם לי יש הגנים שלי אשר לי עוברים, וזה בסדר, והכל בסדר, ולא כל ילדיי הם במשקל תקין, ואפילו במשקל גבוה, ומעולם לא שידרתי, לא אמרתי, הם יודעים את ההתעסקות שלי, הם שומעים את זה כל הזמן, אין מה לעשות, זה חי בבית, אבל מעולם לא החזקתי יותר או פחות, או מה שדבורי סיפרה שהיא עברה, מעולם לא, כל ילד שלי יכול להצליח בזכות העצמה עצמית, וזה כבר לא קשור למשקל. חד משמעית. זה כן קשור להורות, לאיך אתה מגדל ומפתח את הילד שלך, אז זה משהו שאני... מפה בא הכל. מפה בא הכל, חד משמעית. דבורי אבל באמת זה... העניין הטיפולי הבריאותי, זה משהו שאנחנו כן רואים, וזה כן דבר מדהיג, כי אנחנו כן רואים את הסיבוכים. ישראל היום נמצאת מקום שני, שלישי בעולם בהשמנת ילדים, שזה לא מעודד, והתחלואה קורית. אז אני אומרת,
אם מישהו רוצה לעשות את השינוי, וגם חשוב לו הנושא של התחלואה, שזה משהו שאותי הניע בעין מאוד חזק, בגלל מה שחוויתי, אז אני שם באמת, איך אומרים, איתו ויעזור לו, וגם אם מישהו בא במקום כמו שלך, יש תמיד מה לעשות. והמדהים הוא שכשהיא והכל... מדברת על בריאות, זה לא מזיז לי. מעולה. כאילו אני רואה, אני... כי את לא שם. אני לא שם, ואני מרגישה בריאה הרבה יותר, יש לי במשפחה כל מיני אנשים מאוד רזים, ומאוד סובלים מכולסטרול מאוד גבוה. אנחנו עובדים עם סטטיסטיקות, זה לא מסר. אז דבר עם מסר שלך מסיים. כל אחד מהמקום שלו, מהכאב שלו. עוברים עם מה שיש, כן. אני, תשמעי, מה יש לי להגיד? שאלף, אל תתעסקו לא בצלחת ולא בגוף של אחרים. זה חייב להיות חד משמעי. חד משמעית. וכמו שאנחנו לא רוצים שבו יבקרו אותנו, ולכל אחד יש משהו שהוא כדאי ורצוי שהוא ישני. רק שאצלכם לא רואים את זה, אין לכם זכות לבוא לאנשים שרואים עליהם לכאורה את השינוי שהם צריכים לעשות, ולהעיר להם. והרצון לקבלה עצמית זה משהו נורא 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 בסיסי. בסופו של דבר, תראי, אני המון שנים בתחום הטיפול. ואני גיליתי, לא חושבת שגיליתי את אמריקה, אבל אני גיליתי שבסוף כל הבעיות שלנו יושבות על כמה דברים מאוד מאוד בסיסיים שכולנו צריכים, כמו למשל, תחושה של רואים אותי. אני ראוי, אני שווה, אני שייך, כמו שאני זה בסדר. כי בסוף לא משנה אם באים אליי על משקל או על זוגיות או על, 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 על חרדות, או... בסוף אני מגיעה לשורה התחתונה שאנשים אומרים לא ראו אותי, לא קיבלו אותי. לכן אמרתי, אז כשאת אומרת מסר לאחרים, כמו שאתם רוצים להרגיש ראויים ושווים, בלי שום קשר לנתונים, לפרמטרים, כלשהם, אותו דבר מי שנמצא מולכם. פשוט. וכל אחד שיעשה את הבחירות שלו. חד וגם... משמעית. משלם את המחיר, בהתאם. תודה דבורי, תודה אסנת. תודה אפרת. כל אחד יחליט מאיזה דברים הוא רוצה להיפטר, חלק מקילוגרמים, חלק מאחוזי קולסטרול, וחלק מדברים אחרים בכלל לגמרי, שיושבים שם מתחת לפני השטח, נפשי בשאלתי, מחכים לטלפונים שלכם, הידברות, התקשרו, להתראות. מדהים. ואולי איזה מזל שאנחנו כל כך שונים אחד מהשני בהרבה תחומים. אבל בואו נתמקד שנייה בתחום של מחמאות. כמה אנחנו שונים בתחום של מחמאות? גם אם לא מחמיאים לנו את מה שהכי רצינו, לפחות שנדע אנחנו מה אנחנו הכי רוצים שיגידו עלינו בתחומים שונים של החיים. תרגיל. למשל, בתחום של נראות חיצונית, רזה, שמנה, מה את הכי היית רוצה שיחמיאו עלייך? שיגידו מה? איזו יפת, איזו רזת, איזו תסרוקת מדהימה יש לך? זה בתחום הנראות החיצונית. בתחום של בית, מה היית רוצה שיגידו כשנכנסים אלייך הביתה? דגמי את המחמאות של עצמך. מה היית הכי רוצה שיגידו? איזה בית יפה יש לך? איזה בית חם? איזה ריח יש פה של בלבוסטה? איזה בית פתוח? לכו עם כל תחום בחיים, וגם אם לא מחמיאים לכם את מה שאתם הכי רוצים, לפחות תדעו אתם מה להזמין